כל מה שאכלתי בטיסה מישראל למיאמי 14 שעות. כמובן שהתחלתי בקוטג' שקניתי בשדה תעופה, רק מה שלא ידעתי זה שהוא הולך להישפך לי על כל המכנס. כל הטיסה הייתי עם כתם ענק על המכנסיים. בכל אופן, לקחתי לי ככה קרקרים עם קוטג'. באמת זה היה הדבר הראשון שהכנסתי לפה. עכשיו, דיסקליימר, אני אומרת לכם, אכלתי המון בטיסה הזאת, don't judge. אין מה לעשות, הלחץ, הפאניקה, הכל ביחד. קיצר, אז שתיתי ככה פיוסטי ויסמין הביאה לי במבה וביסלי, ועם במבה חייב זירו, זה מבחינתי חוק. אז שתינו זירו, נהנינו מהביסלי, מהבמבה, הכל ביחד היה נדיר. הדיילת גם הביאה כוס עם קרח, באמת היה מושלם. חשוב לי לציין שכל מה שאתם רואים פה זה לפני ארוחת ערב של תחילת הטיסה. קניתי גם יוגורט חלבון שאני מאוד אוהבת, ויסמין הציעה לי להוסיף לו קליק, והאמת היה נדיר. אחרי זה גם שלפנו אפרופו, בשלב הזה התחילה לכאוב לי הבטן, ורק תחילת הטיסה אמרתי, אכלתי אותה. קיצר, אחרי איזה שעתיים, אולי פחות, הגיעה ארוחת ערב, זה היה סוג של בולונז עם תפוח אדמה, אכלתי הכל, שתבינו. חייב מתוק אחרי ארוחה, אני אכלתי 2 היפופוטמים כאלה, שבעיניי זה בין הכינוחים הכי סוגרים פינה שיש. זה היה מיקס של השוקו עם הווניל, והדיילת גם הביאה לנו תפוח, אז ככה למה לא? הלכנו לישון וקמנו והגיעה ארוחת בוקר, שזה הדבר האחרון שאכלתי האמת, חביתה, גבינות, מצות, כל מה שאתם רוצים, ירקות, ככה משהו טיפה יותר מזין, וזהו, אחרי זה כבר לא יכלתי לאכול, כי באמת נראה לי מוגזם, וזהו.